הצלה של יאנקו, הצלת העונה של יאנקו, ועוד פעם יאנקו! אם מכבי תל אביב תיקח אליפות השנה, היא צריכה לשלוח ליאנקו עוזר פרחים. וואו! וואו, וואו, ועוד וואו! גם הביתה, ולא פחות מזה, ההתעופפות של יאנקו, שהוציא פה גול מהחיבורים. זו הצלה מצוינת של יאנקו, והצלה של יאנקו, מספיק מצוין, מונע את האחד. וזאת הייתה אולי ההצלה של השוער האורח. I'm not sure.
הבאה.